שלום חברות וחברים, כאן בועז פייר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לרביעי לדצמבר, יום שישי. והיום, קודם כל חשוב שנדע שיש ירח שחור. כמו שאתם רואים, אני התחלתי להכניס את זה לתחזיות שלי בגלל בקשות שלכן. אז יש ירח שחור היום עד חצות הליל, זה לא יום טוב להתחיל דברים חדשים, זה יום לדאוג לקיים, זה יום לקחת קצב יותר איטי. זה יום מצוין עם הירח בבתולה בצמידות ליופיטר, לסדר דברים, לנקות דברים, לדאוג לפרטים הקטנים, ופחות להתחיל דברים חדשים. מה שכן, יש גם זווית מרובעת למרקורי היום, בין יופיטר והירח למרקורי, מה שיכול לעשות אותנו גם פחות החלטתיים מהרגיל. אנחנו יכולים להתעסק בשטויות, אנחנו יכולים לקפוץ ממקום למקום, מדבר לדבר, ממחשבה למחשבה. אם אנחנו לא נשמור על פוקוס היום, אנחנו עלולים לגלות שבזבזנו את רוב הזמן שלנו היום על דברים לא חשובים שפשוט גנבו לנו את הזמן מבין הידיים. אז פוקוס. מה שכן, גם התוכניות שלנו היום צריכות להיות פחות גרנדיאזיות, כלומר יש נטייה לגרנדיוזיות בהיבט הזה בין מרקורי לבין יופיטר, ואנחנו צריכים דווקא לקחת את התוכניות שלנו ולשים אותם על קרקע מוצקה, על קרקע מציאותית, ולא להיות אוטופיים או אופטימיים מדי. אז בעקרון המסר שלי בשבילכן היום הוא לעבוד צעד אחר צעד בבייבי סטפס, לטפל בפרטים הקטנים, פחות יום אסטרטגי, יותר יום לטקטיקה. לא להתחיל הרבה דברים חדשים, אלא פשוט לדאוג למה שכבר יש, ומה שכבר קיים, ומה שאנחנו צריכים לקדם קדימה. מה שכן, הצמידות הזאת בין הירח ליופיטר נותנת לנו גם הרבה רוח אופטימית, וסוג של הרגשה שאנחנו יכולים לאתגרים שיש לנו בחיים, אם רק ניקח אותם צעד אחד כל פעם. וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות, שיהיה לכולנו יום טוב ויום חיובי, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.